אוקיי, אז זה בית מלון באמצע סטמבול, נכון? כן. ויש פה שני אנשים עם אורקות. כן. ו... זו סצנה שבה אני רוצה להנעים את זמנה של אנה באיסטנבול. אז מלבישו את הבורקה. מלביש את הבורקה כדי שיוכלו להתפרץ למלון בלי שיזהו אותם. בהתחלה בתסת הייתה מחשבה שיהיה לו איזה חבר, שיתן לו מפתח או משהו כזה, אבל אז עלה הרעיון של העגלה הזו. אבל איזה מין בן אדם כזה? זה עושה אותו טיפוס מאוד מוזר. לקח את החברה שלו להלביש את הבורקות, מה זה כאילו? לא, להלביש את עצמו בבורקה זה לא מוזר. לא, לא, את שניהם כאילו, לעשות את העניין הזה, מה זה? לא יזהו אותם, שאם יעלו להם. אה, הנה עכשיו נכנסים לחדר. המנקה הטורקיה הזאת היא המאפרת. של הסדרה. אתי. אבל היא טורקיה באמת. היא טורקיה, נכון. כאילו במקור היא ישראלית. והיא מאוד התרגשה מהתפקיד. היא עשתה את זה גם יפה. היא הביאה את ה... לא יודע, את הקניעות הזאת. לא יודע. זה הבוס פורוס. שהוא הרבה יותר יפה. בכלל כל הנוף מהחדר הזה הרבה יותר יפה במציאות. כן. עוד שזה עדיין מאוד יפה גם ככה. מאוד יפה. וזה כבר בחדר אחר, בעצם. זה עבור לחדר הזה כדי שיהיה את החלון השקוף בין האמבטיה למיטה. החדר הקודם הייתה מיטה עגולה, כזה מאוד פלשי. כן. תכף... פה אנחנו כמובן לא עירומים באמת. גיבורת הסצנה. זאת גיבורת הסצנה, תכף פרצה. היא הייתה הזוכה של הישרדות טורקיה. נכון, והיא באה עם גישה מאוד מיוחדת לביצוע הסצנה הזאת. הגישה העיקרית הייתה שהיא לא למדה את הטקסט. כן, והפרשנות שלה היא מאוד מוזרה הייתה. אני משאה עצמי לרדת עליה כי היא טורקיה, היא כבר עוד שמה אותנו, אנחנו יכולים להרגיש... והיא לא למדה את הטקסט, אז אפשר להגיד עליה מה שרוצים. כן, כן. וגם את מה שכן זכרה, היא לקחה אותו לכיוון שהוא לא הסצנה. כי רצינו לעשות אחת שהיא מקללת. אבל היא לקחה אותו כאילו לפרשנות מינית כזאת של הקללות. כן, היא ניסתה מאוד לפתות את השחקן הראשי. עבודה בזה בעיקר. לא יודע אם לפתות את השחקן הראשי. כאילו לקחה את זה... נתנה איזו סקסיסטיות. זה היה אמור להיות מישהי הרבה יותר... דינה ושזה יפתיע שהיא נתנגד ככה, אבל... אבל זה יפה, אנשים אהבו אותה, אני חושב.